ואני מפמר גיאוגרפיה, אדם וסביבה, מנהל תחום מדעת של גיאוגרפיה, אדם וסביבה, ואני רוצה להגיד בוקר טוב לתלמידים ולמורים שהצטרפו אלינו כאן לשידור. והיום בהרצאה נשמע הרצאה מרתקת על רעידות אדמה בישראל, בעקבות רעידות האדמה שהתרחשו לאחרונה בישראל, מה גורם לרעידות אדמה, איך מתמודדים עם רעידות אדמה. ואני מבקש להודות לעומק ליבי למנהל חינוך טכנולוגי על ההתארגנות המהירה לשידור כאן באקדמיה ברשת, לחנית אברהם, מדריכת גיאוגרפיה, אדם וסביבה. ואתם תוכלו לשאול שאלות בצ'אט, כי המיקרופונים והמצלמות שלכם סגורים. ואני רוצה לקדם בברכה להרצאה את דוקטור נורית שטובר זיסו, ראש החוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה, שהיא חוקרת גיאולוגיה וגיאומורפולוגיה שנים רבות. אז נורית, בבקשה, הבמה שלך. שלום לכולם, ושומעים אותי? אתם לא יכולים לענות. שומעים מצוין, שומעים מצוין. תודה. שלום לכולם, וברוכים הבאים. קוראים לי נורית, והיום אנחנו נדבר, הוזמנתי לתת לכם הרצאה בנושא רעידות אדמה, לאור רעידות האדמה האחרונות שפקדו את ישראל, השתיים האחרונות, וזה מה שאנחנו נעשה היום, החל מעכשיו ועד ה-40 הדקות הקרובות שלפנינו. אני אשמח כמובן אחר כך לשאלות. תראו, עכשיו אני אשתף מסך, ובעצם אתם כבר רואים את המסך המשותף. כן, עכשיו אתם כבר רואים את המסך המשותף. הנה, תמצם את המצלמה. יופי. טוב. אוקיי. רעידות אדמה בישראל. מה אנחנו הולכים לעשות היום ועל מה אנחנו הולכים לדבר? אז הנה כמה נושאים שריכזתי לקראת ההרצאה. אנחנו נדבר על מהן רעידות אדמה, נגדיר אותן, איך הן נוצרות, מה זה בכלל הסיפור הזה, טבעי, לא טבעי, איך אפשר לנבא, האם בכלל אנחנו יכולים לנבא ולהגיד מתי תהיה רעידת האדמה הבאה, המקום, הזמן, מה אנחנו יודעים על העבר ומה אנחנו יכולים ללמוד על העתיד. איך מודדים רעידות אדמה? מה הן סולמות? אנחנו כל הזמן שומעים בוויינט, בטלוויזיה, סולם ריכטר, סולם זה, מה זה? ואז אנחנו נצמצם לישראל, מהן רעידות אדמה בישראל, ואיך בכלל מתגוננים, אם בכלל אפשר להתגונן. אז נתחיל במהן רעידות אדמה. קודם כל, רעידות אדמה הן תופעה טבעית. תופעה טבעית שמתרחשת באופן טבעי, לא קשורה לאדם, אלא קשורה למערכות טבעיות לגמרי בכדור הארץ, ככה כדור הארץ מתנהל, ומראשית ההיווצרות של כדור הארץ תמיד היו ותמיד יהיו רעידות אדמה. הן מתרחשות כתוצאה מתנועות של הסלע בעומק כדור הארץ. רעידות האדמה נוצרות בעומקים שונים, מכמה קילומטרים ועד כמה מאות קילומטרים בתוך כדור הארץ, והזעזועים שנוצרים כתוצאה מרעידת אדמה, כתוצאה ממגע של סלעים אלה באלה, הזעזועים מועברים בתוך הכדור והחוצה בצורה של גלים סייסמיים. מה זה גלים סייסמיים? הנה, אני נותנת עכשיו מכה לשולחן, והקפה שלי, בקוס הקפה שלי, רועד. למה? כי הגלים, תעשו את זה בבית, בשיעור, עכשיו, 1, 2, 3, ומכה לשולחן. והנה הגלים עוברים ומזעזעים, גורמים לזעזוע של כל מה שנמצא על השולחן, כולל קוס הקפה שלי. אלה הם רעידות, אלה הם גלים, שאנחנו מכנים אותם בשם גלים סייסמיים, ואם אני מעמידה כאן מכשיר שמודד אותם, אני גם יכולה לדעת מה העוצמה שלהם, וכמה זמן עבר מאז שנתתי את המכה על השולחן, או מאז שנוצרה רעידת האדמה. המכשיר הזה שמודד גלים סייסמיים נקרא סייסמוגרף, סייסמו, גלים סייסמיים וגרף, כי הוא גם כותב. מודד או כותב. והדמיה נוספת, בוא נראה שהיא גם תעבוד, היא לא ממש רוצה לעבוד, פה צריכה להיות לנו עכשיו רעידת אדמה, אבל איכשהו הדמיה, הנה, בערך עובדת, יש רעידת אדמה, הנה עכשיו זה זז. יש רעידת אדמה, ברגע שיש רעידת אדמה, שני גושי סלע זזים אחד לעומת השני, ומתחככים. והסוד הוא החיכוך, ברגע שמתחככים כמו חס וחלילה תאונת דרכים, גם על פני השטח, במקרה זה בתים, מבנים, כל מה שנמצא על פני השטח.
הנה המכשיר. המכשיר שמודד את רעידות האדמה נקרא סיסמוגרף או סיסמומטר. בגדול מדובר בזרוע שמחוברת לסלע, וברגע שהסלע זז, הזרוע הזאת קולטת את תנועות הסלע, מעבירה אותם דרך קבל, משקולת, כמובן ציוד רישום, ויש תוף מסתובב, והמחט הזאת זזה ורושמת את ה-EKG, כן? כמו פעימות לב, את ה-EKG או את הזעזועים, הזעזועים האלה נרשמים על גבי התוף הרושם. היום המכשירים הרבה יותר מתקדמים, הם נראים אחרת, זה לא תוף רושם וכו', אלא הכל אלקטרוני. הם יכולים להיות ממוקמים בים, הם יכולים להיות ממוקמים ביבשה, הם יכולים להיות ממוקמים אפילו על גבי קרחון. והמכשירים האלה מאוד מאוד עדינים ומאוד מאוד, סליחה, לא עדינים, כמו רגישים. הם יכולים להרגיש מסעית שעוברת ברחוב, הם יכולים להרגיש, לא יודע מה, פיצוץ, הם יכולים להרגיש כל זעזוע, אחר כך צריך לנקות את ראשי הרקע האלה ולתלות מהם רק את רעידת האדמה. אם יש פיצוץ חזק, פיצוץ גרעיני בוודאי, כל דבר זה נרשם, וגם רעידות האדמה. ופה אתם רואים, כל המכשירים קבורים היטב בתת הקרקע, והם רושמים. בכל העולם, וגם בישראל, יש מאות ואלפים, אלפים של מכשירים כאלה, והמכשירים מחוברים אחד לשני, מתקשרים אחד עם השני, ואני יכולה לדעת, היום בישראל שהייתה רעידת אדמה, לא יודעת מה, בספרד, או ברוסיה. אני יכולה לדעת היום בישראל הרבה מאוד אינפורמציה על מה קורה מסביב, וכמובן גם העולם כולו יודע מה קורה בישראל, משום שהכל מרושת ברשת של סיסמוגרפים, והדבר הזה חשוב, ותכף תראו למה. הנה EKG, הנה פעימות הלב של רעידות אדמה. ברגע שמתרחשת רעידת אדמה, יוצאים לדרך שלושה סוגים של גלים. קראתי להם כאן בשלוש אותיות אנגלית, PSL, תכף תראו גם למה. וכמו שאתם רואים, עכשיו שלושתם יוצאים, צריך לזכור, שלושתם יוצאים בבת אחת, הנה נתתי מכה לשולחן, יצאו לדרך שלושה סוגים של גלים. אבל מה? יש להם אופי שונה. גלי פי למשל, שבאנגלית נקראים primary, ראשוניים. למה ראשוניים? כי הם רצים הכי מהר, המהירות שלהם הכי גדולה, ולכן הם נרשמים ראשונים. הגעתי, נרשם. אחריהם מגיעים גלי S, secondary, שניונים באנגלית. secondary, גלים שניונים. הם מגיעים אחר כך, הם קצת יותר גבוהים, והם מגיעים אחרי גלי הפי בהפרש של, שוב, תלוי כמה הרעידה מרוחקת ממני, ככל שהרעידה יותר מרוחקת ממני, גם ההפרש בין השניים יהיה גדול יותר. והאחרונים האחרונים ולא חביבים, אלה הם גלי האל. עכשיו תסתכלו, מבחינת עוצמה, מבחינת עוצמת הנזק, מי שעושה את הבלגן ואת הנזק ואת למבנים או למה שזה לא יהיה, אלה הם גלי האל, תראו כמה הם גבוהים. את גלי הפי ואת גלי האס אנחנו לא מרגישים. את גלי האל, עם הרעידה כמובן מספיק חזקה, אנחנו מרגישים. פי, אס, אל, תזכרו, שלושת הגלים האלה יוצאים לדרך בזמן רעידת אדמה. ולמה אני מספרת לכם את כל זה? כי תכף נראה בסוף ההרצאה, כשנצטרך לדבר על התגוננות, או איך מדינת ישראל, או בכלל, עם התגוננות מפני רעידות אדמה, אני אחזור לעניין הזה של מעבר הגלים ומה הם אומרים לי. אז פי מגיעים ראשונים, אס מגיעים אחר כך, ואל מגיעים אחרונים שרק גם עושים את הבלגן ואת התנודות הגדולות של פני השטח. אתם רואים שההבדלים הם יכולים להיות שניות בין שניות בודדות, כמו כאן, 15 שניות, וכמובן שאם הרעידה היא יותר רחוקה ממני, אז גם הזמן הזה הוא יותר גדול, זה לא יהיה 15 שניות, זה יהיה אולי 30 שניות, זה אולי דקה וחצי, ככל שהרעידה יותר רחוקה ממני, ההפרש הזה בין הגלים הוא יותר גדול. תחשבו רגע על ילד שרץ, שני ילדים שרצים את מגרש הספורט. אז ילד אחד רץ יותר מהר, כמובן שאם צריכים לרוץ רק מגרש ספורט אחד, אז ההפרש בין הראשון שרץ יותר מהר לשני שרץ אחר כך, הוא יהיה כמה שניות. אבל אם הם צריכים לרוץ את המגרש ארבע פעמים, אז מי שרץ יותר מהר יפתח פער על הקודם. אותו הדבר גם כאן. פי רצים יותר מהר, מגיעים קודם, ככל שמרחק יותר גדול, ההפרש בין השניים יגדל. תזכרו את זה, שימו את זה איפשהו בראש, אנחנו נחזור לעניין הזה אחר כך לקראת סוף ההרצאה. הנה מה שאמרתי בעוד אנימציה חביבה, אם הרעידה היא כאן, מתרחשת איפשהי באיזושהי נקודה שמסומנת כאן בכוכב האדום, והגלים הולכים ומתפשטים ממוקד הרעידה לכל הכיוונים, בצבע הכחול, המשולשים הכחולים, אלה הם תחנות שרושמות, אז ברור שככל שהרעידה יותר, ככל שהמכשיר המודד קרוב יותר למוקד הרעידה, אז הוא גם ימדוד ראשון, הנה, זה מתחיל ראשון, והאחרון שמקבל את האינפורמציה הוא
המכשיר הרחוק. כך שככל ככל שיותר רחוקים ממוקד הרעידה, יש לנו יותר זמן, אם תרצו, להתכונן אליה. שימו את זה בראש, נחזור לעניין הזה לקראת הסוף. טוב, אנחנו מדברים על רעידות אדמה וסולם ריכטר. אני בטוחה שכולם פה שמעו את השם סולם ריכטר. הנה אדון ריכטר, רבותיי, ריכטר זהו צ'רלס ריכטר. צ'רלס ריכטר היה גיאופיזיקאי אמריקאי שבשנות ה-30 פיתח סולם. זה לא הסולם הראשון, זה לא הסולם היחיד, אבל זה סולם שתפס ושימש בכל העולם למדידת רעידות אדמה. והוא התייחס לאותה סייסמוגרמה, או לאותו אק"ג של רעידת אדמה, פעימות הלב של רעידות האדמה, הוא הסתכל על זה והוא אמר, ככל שעוצמת הרעידה יותר גדולה, הנה ניתן לזה סולם מ-0, 1, 2, 3, 4 וכן הלאה, ובעצם הסולם הזה מודד את האנרגיה שמשתחררת בזמן רעידת אדמה, ככל שהגל יותר גבוה, אנחנו גם בעוצמה יותר גדולה. היום כבר לא משתמשים בסולם ריכטר, אלא משתמשים בסולם אחר שנקרא, תחזיקו חזק, סולם המגניטודה לפי מומנט, שם טוב, שם חזק, תראו כמה, שם כזה, סולם המגניטודה לפי מומנט. בעיקרון זה אותו סולם ריכטר, אבל עם תיקונים, הוא הסולם שמשמש היום, ככה שאתם רואים בוויינט שכתוב, הייתה רעידה של 6 בסולם ריכטר, תגידו להם נו נו נו, זאת אומרת אל תגידו נו נו נו, אבל תדעו אתם שהיום לא מודדים בעצם בסולם ריכטר, אלא בסולם מגניטודה לפי מומנט. על כל פעמים שני הסולמות מתחילים מ-0, ותיאורטית אין להם גבול עליון, אין? כי זה תלוי במה נמדד בסיסמוגרמה. אז מ-0 עד תיאורטית אין סוף, אבל בפועל הערך הגבוה ביותר שנרשם עד היום ברעידת אדמה הוא 9.5, רעידת אדמה ב-1960 שפקדה את צ'ילה בדרום אמריקה, 9.5 זאת הרעידה הגדולה ביותר, הרעידה של יפן, אני לא יודע, נורית נתקעה לכולנו, כבר תחזור כמה דקות, כמה שניות. קבוצה אדמה היא לא מקרית. נורית, לא שמענו אותך, זה 2-3 דקה וחצי, אם תוכלי לחזור. כן, החיבור פה מצטער, ואני חוזרת לשקופית הקודמת. אמרתי שהערך הגבוה ביותר שנמדד עד כה הוא 9.5 בצ'ילה, הייתה רעידת אדמה ביפן ב-2011, היא הייתה 9.1. למעשה ב-100 שנים האחרונות היו כ-5 רעידות באלסקה, בצ'ילה, באוקיינוס ההודי, והרעידות האלה היו מעל 9. הן נדירות, ככל שהעוצמה יותר גדולה, גם הרעידה יותר נדירה. תראו את השקופית הזאת, תראו את המפה. במפה הזאת אנחנו יכולים, אתם רואים בצבע האפור אלה הם היבשות, בצבע הלבן אלה האוקיינוסים, ותראו בצבעים הצבעוניים מוקדים של רעידות אדמה מעל 5.5. מעל 5.5 בסולם מגניטודה, ועד 9.5, כמו שאמרתי לכם קודם, הנה הרעידה בצ'ילה של 9.5, 1960. אבל מה שאתם רואים בשקופית הזאת זה ככה, מוקדי רעידות האדמה הם לא מקרים, יש אזורים שהם יותר מועדים, כמו סביב האוקיינוס השקט, יש אזורים שהם פחות מועדים, כמו, אני יודעת מה, אמצע האוקיינוס השקט, או מרכז יבשת אפריקה למשל, ויש רעידות אדמה שמגיעות מעומקים שונים, כמו, אני יודעת מה, קילומטר, 2-5 מתחת לרגלינו, ועד עומק של כמעט 700 קילומטר הרעידות האלה נמדדות, ושוב, הקטנות יותר אין בכלל טעם להציף את המפה באינפורמציה, אז הלכו ויצרו מפה יפה עם מוקדי רעידות מעל 5.5. בסדר, עדיין זאת אותה תמונה, אזורים יותר מועדים, באזורים פחות מועדים. מה בישראל? איפה אנחנו? תראו פה בפינה הזאת. אנחנו במקום טוב של רעידות אדמה. אנחנו לא חופים מרעידות אדמה, ותכף נתמקד בתוך ישראל ונראה מה קורה. הנה, לפי, אם אני מחברת, סליחה, אני חוזרת לשקופית הזאת, אם אני מחברת עכשיו את כל הרעידות בקו, אני מקבלת את התמונה הזאת. בתמונה הזאת מחלקת את כדור הארץ לקווים, או, סליחה, אם היום לוחות טקטוניים, לוחות טקטונים הם פלטות נוקשות של סלע שצפות על גבי צפות, כן? שנעות על גבי מגמה שיותר נוזלית, זה לא נוזלית כמו מים או כמו דבש או אפילו כמו החמין של שבת, זה משהו אבל שמסלע שמסוגל לזרום, והפלטות האלה נעות על גבי
על גבי המגמה הזאת. עכשיו, הפלטות האלה מתנגשות, או שהן מתרחקות, או שהן מתנגשות, או שהן מחליקות אחת ליד השנייה, וכל התנגשות כזאת יוצרת חיכוך, וכל חיכוך כזה, המשמעות שלו היא רעידת אדמה. עכשיו, זה קורה לא רק בין פלטות, זה קורה, זה לא רק בקנה המידה הגדול, אלא זה קורה גם בבלוקים קטנים יותר, כי יש פלטות ותתי פלטות ותתי תתי פלטות. כל מפגש כזה של סלעים שמתחככים, זה אלה באלה ומחליקים, או מתנגשים או מתרחקים, ייצור זעזועים, ייצור רעידות אדמה. זאת המשמעות של רעידות אדמה, בגלל זה זה קורה. עכשיו, זאת אותה תמונה, למטה אתם רואים את אותה תמונה שראיתם בעצם קודם, כל פלטה כזאת, יש כ-10 פלטות עיקריות בעולם, כל פלטה כזאת בצבע אחר, השמות כרגע לא באמת חשובים, ואתם רואים עם החצים הקטנים, הן מתרחקות אחת מהשנייה, הן מתקרבות, יש הרבה מאוד תנועה ביניהם, אלה הלוחות הטקטונים, למי ששמע את השם, למי שלא, אז בטח ישמע, והן כמובן נעות אחת לעומת השנייה. איך הן נעות? כאמור, או שהן מתפתחות, נפתחות ומתרחקות, או שהן נסגרות באזורי הפחתה, כך זה נקרא, אזור הפחתה כשהן מתנגשות ונסגרות, או באזורי החלקה. כל חיכוך כזה, תזכרו, המשמעות שלו היא רעידות אדמה. ואת זה בבקשה, שיעור הבא, שיעור גיאוגרפיה, מורים איתכם הסליחה, כולם מביאים עוגיות אוריאו ועושים החלקה סגירה פתיחה, זה אותו רעיון, לוקחים עוגיית אוריאו, החלק העליון, שהעוגיה העליונה היא העוגיה שמציינת את הליטוספירה, את הסלע המוצק, והקרם באמצע הוא מציין את המגמה, הוא מזכיר את המגמה שמסוגלת לזרום ולנוע, ואתם רואים, פותחים את העוגיה, סוגרים את העוגיה, בהצלחה לכל המורים בשיעור הבא ולכל הילדים עם האוריאו, תביאו הרבה הרבה אוריאו לשיעור. אני הולכת לאזור שלנו. הנה אנחנו בישראל, ואני מסתכלת על מפת תפוצת רעידות האדמה, אז מה אני יכולה לראות כאן? הרבה מאוד נקודות. כל נקודה שכזאת מציינת רעידת אדמה, אנחנו מדברים פחות או יותר על הרעידות של המאה ה-20 ועד היום. אז מה אני יכולה לראות כאן? קודם כל יש לי כאן מקרא, תזכרו, גיאוגרפיה, אין מפה בלי מקרא. חייבים שיהיה מקרא שנסתכל על המקרא. הנה המקרא, ומה אומר המקרא? רעידות קטנטנות בצבע הכחול, וככל שהן גדולות, גם הגודל של העיגול וגם הצבע משתנה. אנחנו רואים מצבור של רעידות אדמה באזור מפרץ אילת, לאורך הבקע, ים המלח, לאורך הבקעה, ופה כלפי צפון זה קצת יותר מתבדר, אבל בעצם ממטולה עד אילת, אני רואה את הריצ'רץ' הגדול, מכיוון שגם ישראל יושבת על מפגש כזה בין לוחות טקטונים. ותשימו לב מה שכתוב כאן, על פי רישומים היסטוריים, התרחשה בישראל, במהלך 2000 השנים האחרונות, רעידת אדמה החזקה בין 80 ל-100 שנה בממוצע. תזכרו את זה, 80 עד 100 שנה לממוצע, אז מתי התרחשה רעידת האדמה האחרונה החזקה בישראל? 1927. תעשו בעצמכם חשבון, אנחנו מגיעים כמעט ל-100 שנה, 95 שנה, אז מה זה אומר? זה אומר שהיו פה רעידות אדמה, זה אומר שיהיו פה רעידות אדמה, ושאנחנו 95 שנים אחרי הרעידת אדמה, אנחנו איפשהו כאן עם הסטטיסטיקה. הנה ישראל במחול היבשות, בצבע ורוד, ישראל שייכת לאותו לוח, שאנחנו מכנים בשם לוח ישראל וסיני, יחד עם אפריקה, והלוח הערבי, ואתם רואים בחצים הגדולים לאן כל הלוחות האלה זזים, תראו את הבלגן הגדול באזור שלנו. ירדן זז הצפון המהר יותר מישראל, כולם זזים צפונה, גם אפריקה פלוס ישראל, גם ירדן, כולם זזים צפונה, אלה זזים יותר מהר, יש לנו כאן תנועת חיכוך ותנועת החלקה, בצפון, מצפון לנו הכל נסגר, בקיצור הבלגן הים תיכוני חוגג, גם בתחום הגיאולוגי, ואנחנו רואים כאן אזור שהוא מועד לרעידות אדמה. הוא היה מועד לרעידות אדמה, והוא רעידות אדמה היו ורעידות אדמה תהיינה בעתיד. הנה גם כאן אותה תמונה בצילום לוויין כזה אלכסוני, רואים את ישראל פה, ואתם רואים את הלוח הערבי שזז צפונה ואת הסגירה מצפון לנו באזור של טורקיה ושל הים התיכון שהולך ונסגר, וכל העסק הזה מייצר רעידות אדמה לא פשוטות באזור שלנו. יש לנו עדויות כאלה, סליחה, הנה הסגירה כאן, יש לנו עדויות לזה לא מעט, מתחום הארכיאולוגיה וגם מתחום ההיסטוריה וגם הדברים הכתובים. הנה למשל סוסיטה, העיר סוסיטה ברמת הגולן, במורדות הגולן, אנחנו רואים את עמודי הכנסייה, כולם נפולים לאותו כיוון, טק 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 כמו גפרורים, כולם נפלו לאותו כיוון, עמודי כנסייה מפוארים מגרנית ומשייש ומסלע קשה, כולם נפלו לאותו כיוון. אם זה היה קרב או מישהו הפיל את העמודים, הם
לא כולם נופלים לאותו כיוון. אם זה השריפה, קנה, למה שכולם יפלו לאותו כיוון? רעידת אדמה, ההנחה היא שרעידת האדמה של, למעשה יש פה גם עדויות כתובות, 18 בינואר 749 לספירה, רעידת אדמה חזקה באזור שלנו, שהורסת את בית שאן ואת סוסיטה ועד אמן, הורסת את כל האזור, או הרסנית באזור, וכנסייה, אלה העמודים שנופלים באותה רעידת אדמה, טק טק טק, כולם באותו כיוון. עוד עדויות, מצודת נמרוד למרגלות החרמון, תראו את האבנים בקשת, תראו כאן ופה האבנים בקשת, רואים אותם נפולות, אלה עדויות מישראל. עכשיו, הרעידות האלה נוצרות, אמרנו, חיכוך. בתוך כדי חיכוך, החיכוך נוצר בין שני גושי הסלע, ואנחנו מכנים את האזור הזה של החיכוך מישור השבר או מישור העתק. יש בארץ לא מעט העתקים כאלה עם מישורי העתקה, מישורי שבירה כאלה חשופים, ואתם רואים במקרה הזה את העתק בכפר נחף בגליל, וזה כמו קיר שמישהו יצר, שמישהו ממש טייח אותו, נכון? אז אף אחד לא יצר אותו ואף אחד לא יטייח אותו, הוא לחלוטין טבעי, ברור שהכביש פה הוא מלאכותי, אבל הקיר עצמו הוא טבעי לגמרי והוא נוצר כתוצאה מהחיכוך, חיכוך וחיכוך וחיכוך לאורך מישור השבר הזה, ופה אתם רואים את תלמידיי באחד הסיורים, מאוד מרוצים כי הם נוגעים בשבר הגדול הזה, שוב, זה קיר טבעי לגמרי, קיר כל כך יפה, כל כך חלק, מוחלק כתוצאה מפעילות רעידות האדמה. הוא היה מפקין. עוד עדויות בישראל, תראו, הנה הכנרת, ואתם רואים כאן את העתק הראשי של הבקע, ועל העתק בנו הצלבנים מבצר. מבצר שנקרא מצד הטרת, הוא בכניסה לירדן ההררי, הלכו, תראו אותו, הוא מהמם, והם בנו אותו על העתק. הנה קו העתק חותך את המבצר הצלבני, מבצר עם סיפור גם היסטורי, גם ארכיאולוגי, גם גיאולוגי מרתק. מה עושה העתק? העתק עובד, ואחרי בניית המבצר, העתק פשוט מעתיק, מזיז, מסית, חצי המבצר צפונה. תראו את הקיר הדרומי שלו. רואים כאן את הקיר, ובמקום שהוא ימשיך ישר, תראו איך הוא מוסד, כי כאן הוא נחתך על ידי העתק. פה, בכיוון צפון דרום, הוא נחתך על ידי העתק, ולכן הוא ממשיך צפון. סליחה, הוא מוסד צפונה, החלק המזרחי שלו, החלק הרחוק מאיתנו, זה החלק המזרחי, הוא מוסד צפונה ביחס לקיר המערבי. ופה אנחנו רואים את הקיר הקדמי, הקיר הצפוני, סליחה, עם הבטן, התמונה הזאת לקוחה מפה. בקיצור, אם תהיו שם בטיול, בסיור, סיפור מרתק הסיפור. אז אם כבר אמרתי בקע, ואמרתי הריצ'רץ' הגדול לאורך ממטולה עד אילת, זה גם המנוע או היצרן של רעידות האדמה. משם תבוא הרעידה, אם כבר, ככל הנראה. לא בטוח, אבל ככל הנראה משם. איפה האזורים המסוכנים לפי זה? האזורים המסוכנים הם, תסתכלו, בצבע האדום, ממטולה עד אילת לאורך הבקע. אני יודעת שבעבר נהגו לכנות, וגם בספרי הלימוד שלכם אתם תמצאו את השם השבר הסורי-אפריקאי. עשו טובה, לא קוראים לזה יותר ככה היום, כי הוא לא סורי, הוא בכלל מתחיל בטורקיה, והוא נמשך עד מוזמביק, אבל עם כל מיני קטעים שונים. לא קוראים לזה יותר ככה. תקראו לו בשם, למשל, בקע ים המלח. אם תקראו לו בשם בקע ים המלח, זה יהיה יופי לכולם. אין יותר שבר סורי אפריקאי. די, תוציאו את זה מהלקסיקון. אני יודעת שהמורים והספרים עדיין משתמשים במושג הזה, ורובנו עדיין משתמשים במושג הזה, אבל תהיו אתם אלה של הדורות הבאים, כבר תקראו את זה בשמות העכשוויים. אז זאת מפת התקן, זאת אומרת, אם אני רוצה לבנות בית, אני רוצה לבנות בניין, אני רוצה, כדאי שאני אסתכל ושאני אתייעץ עם המפה הזאת. אתם רואים אזורים יותר מועדים ואזורים פחות מועדים לרעידות אדמה. כל האזור של הבקע הוא מאוד רגיש, לעומת זאת אזור תל אביב ואפילו עוטף עזה הם האזורים היותר בטוחים. אני יושבת בחיפה, אז אצלי לא מי יודע מה פה, המצב לא כל כך טוב, כי יש מה שנקרא תגובת אתר. ישנם אזורים שמגיבים קשה יותר, אותה רעידת אדמה, אותה עוצמה, אבל יש אזורים שמגיבים יותר. למה? בגלל סוג הסלע. בית שבונים אותו על הסלע ובית שבונים אותו בעמק, על תשתית רכה, על תשתית חולית, יגיבו שונה. כי ככה מגיב הסלע לאותה רעידת אדמה. אני לא נכנסת עכשיו לסיבות, אבל תדעו, מישהו שיושב בעמק על תשתית חולית ומישהו שיושב על הסלע, הבית יגיב בצורה שונה. ואתם רואים את זה גם כאן, יש הרבה יותר זיגזגים, הרבה יותר חזקים כשמגיעים נגיד למישור החוף, או כשמגיעים לעמק ישראל, אז הזעזועים הם יותר חזקים מאשר למשל על הכרמל. יש הגברה מקומית, מה שנקרא הגברה מקומית.
אז בואו נראה לגבי נזקים אפשריים. אז קודם כל יש נזקים אפשריים כתוצאה מהגברה מקומית. כשל קרקע, זה שם יפה לגלישות, כשל קרקע, זה שם כזה. התנזלות, תכף אנחנו נראה מה זה, גלי צונמי ושריפות. נראה את זה בתמונות ונתקדם. לגבי התנזלות, התנזלות או בלועזית ליקויפקציה. תחשבו רגע שאתם הולכים לים, ממלא דלי של חול, חול עם קצת מים, כן, המים לא עד למעלה, החול לא עד למעלה, ועל החול הזה אתם מניחים משהו, אני יודעת מה, אבן, ואז נותנים לו מכות. מה יקרה לאבן? האבן תרעד ותשקע. למה זה קורה? זה קורה משום שהמים עולים למעלה, והחול מסתדר, גרירי החול מסתדרים, והמים צפים, המים עולים למעלה, החול יורד למטה, ויחד איתו כל מה שלמעלה יורד למטה. זאת אומרת, זה אזור של הגברה של רעידת אדמה, וזאת סכנה מאוד גדולה, במיוחד במי שגר באזורים בעמק, באזורים של מי תהום גבוהים. אז אתם רואים כאן תמונות מניו זילנד, זה איזשהו מגרש, לא יודעת מה, גולף, לא יודעת, מגרש כדורגל, ואתם רואים את ההתנזלות, הנה המים עלו למעלה, זה אחרי הרעידה הגדולה בקרייסט צ'רץ', אתם רואים המים עלו למעלה כאן, פה המכוניות שקעו, והמים שוב עלו למעלה, והתשתית היא חולית, הגברה, בלגן, והנה יש לכם כאן גם את האנימציה ולמה זה קורה. גלישות, גלישות יכולות להיות הרבה מאוד סוגים, מהרבה מאוד מינים, הן מתרחשות, זאת בפרו, גלישה מאוד גדולה, ואתם רואים כמה זה משמעותי, גם לבנייה, אבל גם לנניח מערכת ניקוז, זה יכול לסתום נחל או נהר, וליצור מאחוריו אגם, אני יודעת מה, גם אם הוא עונתי, אבל זה קורה. תמונה מאלסקה, שגם היא מאוד מרשימה, תראו את הכביש, אתם רואים, זה צילום אוויר, הנה מכונית, הנה אנשים, תראו מסביב מה קורה, כנראה שקו השבר, או זה סמוך מאוד לקו השבר, או יש גם כאן איזשהו סוג של התנזלות, תראו את הנזק הגדול הזה לכביש שקורה, רעידת האדמה בקובה, קובה ביפן, 1995, רעידה הרסנית מאוד עם אלפי הרוגים, ותזכרו, מה שהורג ברעידת אדמה, אלה הבניינים. רעידת אדמה לא הורגת מזבוב ועד פיל, ככה נהג להגיד פה הפרופסור שלי, פרופסור משה אמבר, שלמדתי אצלו. רעידת אדמה לא הורגת מזבוב ועד פיל. מה שהורג, אלה מהבניינים. אז בזמן רעידת אדמה, לא כדאי שאנחנו נהיה בתוך מבנה. אתם רואים כאן נזקים, גם בקובה הייתה התנזלות דרך אגב, אז קצת פחות דיברו על זה, היום מדברים על זה הרבה יותר. בבקשה, עוד נזקים של רעידות אדמה, כשל תשתיות, כן? כשל הכוונה לגלישות, תזוזה גדולה, תשתיות, תראו את פסי הרכבת, בסיאטל, באלסקה, ביוני מאיפה שאתם רוצים. בארץ יש לנו את מצוק החוף שמתמוטט בלי קשר לרעידות אדמה, כן? כתוצאה מפעילות הגשמים והגלים, וכל שנה הוא נהרס, אבל תחשבו על הבניינים האלה בזמן רעידת אדמה, אני לא רוצה להיות שם. וצונמי, גלי צונמי, אלה הם גלים שנוצרים, הם זעזועים שנוצרים, בוא נראה אם זה זז, משום מה, זאת אנימציה שאמורה לזוז, אבל היא לא רוצה לזוז. גלי צונמי נוצרים כתוצאה מתנועת רעידה גדולה בקרקעית הים, שוב, רעידות אדמה צריכות להיות מספיק חזקות כדי לייצר גלי צונמי, לא כל רעידת אדמה מייצרת גל צונמי. אתם רואים את הצונמי באינדונזיה ב-2004, הג'ונגל הזה הגיע עד קו המים, כן? זה שאין פה ג'ונגל זה בגלל שהגלים ניקו עד לגובה של 18 ו-20 מטר, ופשוט סחפו את הכל, והרס היה נוראי. מאות אלפי אנשים נהרגו ואיבדו את בתיהם ואת כל רכושם. אתם רואים גם כאן תמונות של לפני ואחרי, לפני ואחרי. זה באינדונזיה, זה בסרילנקה. פשוט תמונות קשות של בתים שאינם. זהו, אז זה אינדונזיה 2004, אלה הם גלי ענק ששתפו את החוף בעקבות רעידת אדמה חזקה, גם היא הייתה 9.1 באוקיינוס ההודי. כמובן, פגיעה בתשתיות, סמוכות לחופים, נמלים וכו'. דבר נוסף שקורה אחרי שריפות, נפגעות תשתיות גז, ולכן יכול להיות הרבה מאוד שריפות בתוך העיר. תשתיות גז, צינורות גז נהרסים נקראים, וגם זה קורה. כאמור, רעידת האדמה האחרונה, 1927 בישראל, 7.5 בסולם מגניטודה, עם נזקים ומאות הרוגים בשכם, בירושלים, ביפו, בכל הערים שהיו אז בנויות. צריך לחשוב מה קורה על רעידה, האוכלוסייה לא הייתה צפופה כל כך בארץ ישראל בתקופה הזאת, תחשבו על רעידת אדמה כזאת באוכלוסייה הצפופה שיש היום, ובבנייה שלפעמים פה נפלים בתים גם בלי קשר לרעידת אדמה, ולבנייה לא מי יודע מה, שלפחות עד 1980, עד התקן,
נבנתה בארץ. אז יש כאן, דרך אגב, אוסף הספרי הלאומית, כנסו לגוגל, אוסף הספרי הלאומית, רעידות אדמה, יש לכם גם כאן את הלינק, אתם יכולים להיכנס ולראות, יש כאן רק שתי תמונות, יש שם אוסף מדהים של תמונות מארץ ישראל 1927. אז איך מתגוננים? קודם כל, אם יש רעידת אדמה, עדיף לא להיות בתוך בניין, דיברנו על זה. מי שנמצא בקומה 10, לא יודעת אם יש לו מספיק זמן לרוץ, אבל מי שנמצא בתוך מבנה, בקומת קרקע, כדאי לא להיות בחוץ. על כל פנים, לפי מה שאני מבינה, במשרד החינוך ובבתי הספר יש כל שנה תרגילים של פיקוד העורף, תקשיבו להם, תתגוננו איתם, תלמדו מהם, הם יודעים על מה הם מדברים. דבר נוסף, ממש בימים אלה הופכת מערכת תרועה למערכת מבצעית. המדינה בנתה מ-2012 עד היום, 10 שנים, מערכת תרועה, היא נקראת מערכת תרועה להתראה קצרת מועד. יש כ-120 תחנות סייסמיות, זוכרים את התחנות הסייסמיות שעליהן דיברתי? יש כ-120 תחנות סייסמיות שהוצבו באזורים הרגישים בארץ, והם כל הזמן מודדים, כל תנועה הם מודדים. ברגע שיש שתי תחנות שמגיבות, הן שולחות את האותות שלהן, זאת אומרת שיש רעידת אדמה, נקלטת רעידת אדמה, מיד נשלח אות למרכז בקרה, וממרכז הבקרה נשלח עוד אלינו לפלאפונים ובמערכות כריזה. ממש בימים אלה, אני אתמול ראיתי בטלוויזיה איזשהו קמפיין שהתחילו מהמשרד, פיקוד העורף, כנסו לפיקוד העורף, תורידו את האפליקציה, האמת שלא הספקתי לעשות את זה, אבל אני אעשה את זה עכשיו אחרי השידור הזה, להיכנס לאתר של פיקוד העורף, וממש הם מודיעים אם יש רעידת אדמה, ומשך ההתראה, שימו לב, יכול להיות בין שנייה, ל-30 שניות. עם שנייה אין לי מה לעשות, אבל 30 שניות בהחלט יש מה לעשות. אנשים יכולים לברוח, והמערכת הזאת תציל פה הרבה מאוד אנשים, תציל את החיים להרבה מאוד אנשים. שוב, תזכרו, זוכרים את גלי P ו-S ו-L? יש לי התראה מגלי ה-P וגלי ה-S, יש לי התראה מהם, ויש לי כמה שניות להתגונן. המערכת קולטת את גלי ה-P וה-S ואת ההפרש ביניהם. אני קולטת את גלי ה-L בגוף ובבניין. עכשיו תסתכלו רגע על המפה הימנית, אם יש רעידת אדמה פה בצפון ים המלח, אני נמצאת בחיפה במרחק של 130 קילומטר, ויש לי בעצם 37 שניות להתגונן. 37 שניות זה המון זמן. זה המון זמן למי שנמצא בקומה ראשונה, לכיתות בית ספר, לאנשים שגרים בבתים. שוב, אני לא יודעת מה קורה עם קומה 10 וקומה 20, אני יושבת לי פה בקומה 14, לא הכי שמחה, אבל זה מה יש. לא יודעת כמה זמן יש, אבל 37 שניות, אני חושבת שגם את קומה 14 אפשר לפנות, ואם כמובן שאם אני נמצאת בתל אביב, אז יש לי זמן התראה רק של 25 שניות. אבל כן, ככה מתנהלת המדינה שלנו משנייה לשנייה, וזה בהחלט הולך להציל פה חיים לקראת רעידת האדמה הבאה. שוב, זו דוגמה אחת עם הרעידה בים המלח, וזו דוגמה שנייה עם הרעידה היא בכנרת. כן, אלה מקומות שמועדים לפורענות. וטווח ההרס נקבע פה בארץ ל-70 קילומטר, למדו מה שלמדו מהרעידה בטורקיה, והחליטו שטווח ההרס הוא 70 קילומטר מהרעידה, וכך אנחנו מתגוננים, זאת אומרת, כל מי שנמצא ב-70 קילומטר ממוקד הרעידה, תזכרו, הסיסמוגרפים קולטים את גלי P ו-S, אלה שהגיעו ראשונים, ויש לי זמן עד שמגיעים גלי ה-L ועושים את ההרס. אם מודדים היטב את גלי ה-P וה-S, הם יכולים לתת לי התראה, 10, 20, 30, 40 שניות, וכמובן אם זה מגיע מאילת, אם זה מגיע לאילת, זה פחות, סביר להניח שפחות הרסני, וזה הולך להציל חיים. יפה, בואו נסכם, מה השעה, יש לי, יופי. בואו נסכם, אז קודם כל, ישראל היא מקום מועד לרעידות אדמה ראינו. ב-2000 השנים האחרונות, רעידת אדמה גדולה בארץ, כל 80 עד 100 שנים, אנחנו 95 שנים מהרעידה הקודמת. ברעידת אדמה משתחררת אנרגיה, אנחנו קוראים לה בשם אנרגיה סייסמית, בצורה של גלים סייסמיים, הם נעים על פני הכדור והם נעים פנימה לתוך הכדור, ואם אנחנו לומדים ויודעים לקרוא את הגלים האלה ויודעים למדוד אותם, אנחנו יכולים לדעת את המיקום של רעידות האדמה, המרחק מהמוקד, מה הייתה עוצמת הרעידה, משך הרעידה, הרבה מאוד אינפורמציה שאני יכולה לקבל את הוצאה מקריאה של אותה סיסמוגרמה, של אותו אקגה של רעידת האדמה. עוד קצת לסיכום, נזקים פוטנציאליים, מלבד כמובן הרס מבנים, שאותם אנחנו רואים ומכירים, כשל קרקע, תזכרו את המילה הזאת, כשל קרקע או גלישות, התנזלות, כן? כשהמים עולים למעלה והכל יורד למטה, בתשתית חולית, גלי צונמי, וכן, גם בארץ היו גלי צונמי, ויהיו גלי צונמי, ושריפות,
ואז מה עושים? המדינה מצידה בנתה את מערכת תרועה, ואנחנו מצידנו צריכים לעשות כמה דברים. דבר ראשון, להתפנות אם אפשר, דבר שני, להקשיב היטב היטב להוראות פיקוד העורף, ודבר שלישי והכי חשוב, רבותיי, אתם המדענים של העתיד, ואתם תלמדו טוב טוב טוב, מתמטיקה ופיזיקה וגיאוגרפיה וכל המקצועות האלה שמגדילים לנו את הראש ובונים אותנו, ואתם המדענים של העתיד, אתם תבנו את מערכת התרועה הבאה ותגנו על עצמכם ועלינו ועל כדור הארץ מפני פורענויות כאלה ואחרות, שמבחינתנו הם פורענות, אבל מבחינת כדור הארץ אלה החיים עצמם. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ומה השעה? זהו, תודה רבה. תודה רבה, נורית. שלחתי בצ'אט אפשרות לשאול שאלות, אז מי שרוצה לשאול שאלות בצ'אט, אז זה הזמן, זה מגיע, השאלה מגיעה אלינו, ואנחנו נפנה אותה לנורית. אני גם רואה את הצ'אט. כן, אז מי שרוצה יכול לכתוב, מה שאתם כותבים מגיע אלינו, ואנחנו רואים את השאלות. אז אנחנו נמתין חצי דקה, דקה, לשמוע את השאלות. ואם לא תהיינה שאלות, אז אנחנו נגיד תודה וניפרד. אז מי שרוצה, זה הזמן לשאול בצ'אט שאלות. ואני חושב שהייתה לנו כאן חשיפה מאוד מעניינת לנושא של רעידות אדמה שחווינו אותה בתקופה האחרונה. זהו, ומגיעות שאלות. השאלה הראשונה, מה הקשר בין רעידת אדמה לצונאמי, איך מתגוננים מהתנזלות? רגע, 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 מה הקשר בין רעידת אדמה לצונאמי? תחשבו, כן, אני אענה אחת אחת? אלי, אני רואה, אני יכולה לנסות לענות כאן. כן. אז קודם כל, רגע, אפשר לדעת רעידת אדמה, קודם כל, רעידת אדמה הכי גדולה שהייתה בישראל, בישראל לא היה לנו 9.5, טפו-טפו, בישראל הרעידות הגדולות שלנו הם 7-7.5, אבל מספיק 7-7.5 כדי לעשות פה הרס רב. מה הקשר בין רעידת אדמה לצונאמי? תחשבו רגע שאני עכשיו מתיישבת פלס בתוך האמבט, אז מי שנמצא בשולי האמבט, אם דעת נמלה על בשולי האמבט, אז הנמלה תטבע. ברגע שיש רעידת אדמה, אז יש, ויש קריאה בעין של קרקעית הים, מסה של מים נזרקת, או מתחילה לנוע, והמסה הזאת נעה בתוך האוקיינוס עד שהיא מגיעה לקו החוף. ברגע שהיא מגיעה לקו החוף, היא מתרוממת כנגד קו החוף והיא מכה ביבשת. שוב, לא כל רעידת אדמה, לא כל עוצמה, ולא כל סוג של רעידת אדמה, וצריך להבחין, אבל זה לא הזמן, בין סוגים של רעידות אדמה שמייצרות ולא מייצרות. הרבה פעמים כשיש רעידת אדמה, למשל באוקיינוס השקט, אז המדינות שיש להן צונמומטר, צונמומטר זה מכשיר שמודד צונמי, הם יודעים שיש צונאמי או אין צונאמי, יש התראות וכו'. אבל כן, בהחלט, זאת פשוט הפרעה לגלים. איך מתגוננים מהתנזלות? לא מתגוננים מהתנזלות, התנזלות פשוט יוצרת יותר, יוצרת זעזועים יותר גדולים, ויוצרת נזקים יותר גדולים למבנים. כשגרים ליד מצוק, מה עדיף להישאר בממד? שוב, זה מאוד, קשה לי להגיד, כי אני לא יודעת מה ואיפה נמצא כל אחד ומה התנאים לכל מקום ומקום. אם נהיה בתוך ממד זה יעזור. תראו, ממדים בנויים כדי להגן כאן, אבל לרובנו יש חפצים בתוך הממד. אז הרבה פעמים כשעושים את הסטטיסטיקות של מי ייפגע וכמה ואיפה, הסטטיסטיקות מדברות על בניינים שנופלים ולא על חפצים, אבל מספיק שיפול לי, אני לא יודעת מה, משהו על הראש, איזה ספריית ייפול לי על הראש כדי לגמור פה לא טוב. אז גם כשיש רעידות אדמה, ונניח שאי אפשר לצאת החוצה, אז צריך להיכנס מתחת לשולחן, או לפחות להתגונן מפני חפצים שנופלים, אני מניחה שבפיקוד העורף כן מדברים על זה. אתם נמצאים על הכינרת, מי זה כאן? בגנוסר, וצבר נופי ארבל, שלום לכם, כמה מסוכן עבורנו להימצא בקרבת הכינרת עצמה. יש עדויות גם ל... גלי צונאמי לכאורה שנוצרו בכנרת, אבל עוד פעם, זה לא גלי צונאמי של 18 מטר, אבל זה גל שברגע שהוא נוצר, זה גלים קטנים, אבל ברגע שהוא נכנס, או שהוא פוגע, אז הוא ממשיך, בניגוד לגל מטאורולוגי, גל של רוח. גלים של רוח, יש שערות בים בגובה של 10 מטרים גל, כן? השערה, אבל הגל פוגע וחוזר, גם אם הוא 10 מטר.
גל צונמי, בגלל שזאת מסה של מים שנוסעת, אז הוא פוגע ומתקדם. יש עדויות גם לצונמי בכנרת, אבל הצונמים הם קטנים, ואני חושבת שבכנרת יש לכם צרות אחרות, יותר אולי גלישות ודברים כאלה שיכולים להיות מסוכנים יותר. מתי תהיה רעידת האדמה הבאה בישראל? זה אם הייתי יודעת, חברים, אני לא הייתי יושבת פה בהרצאה, אני הייתי סופרת את הדולרים שלי בבנק, והייתי פה מיליונרית. אי אפשר לדעת מתי תהיה רעידת האדמה הבאה, אני יכולה רק לדבר על סטטיסטיקה, כמו שאמרנו, 80 עד 100 שנה, יש רעידת אדמה חזקה בישראל. וואו, אלי, תעצור אותי כשיגמר הזמן, כי יש פה עוד, אני רואה מלא שאלות. מה קורה? אני גם מקבל שאלות בצ'אט, כנראה מפנים גם אלייך וגם אליי, אני אבחר עוד שאלה, כמה זמן יש ל... היא לא אכפת, כמה זמן יש לכם? כמה זמן יש לכפר סבא מבחינת התגוננות, אני מניח שזה... לא יודע, צריך להסתכל במפות האלה, ותיכנסו לאתר, תעקבו אחרי טלוויזיה, כי זה ממש ממש התזמון מהמם. ממש, אתמול ראיתי בפעם הראשונה את הקמפיין הזה של פיקוד העורף, כנסו לאתר של פיקוד העורף, תקבלו שם הרבה מאוד תשובות, תשובות טובות, תשובות מהימנות, תשובות שהמדינה עומדת מאחוריהם, ותפעלו לפיהם, אני לא יודעת להגיד לכם בעל פה על כפר סבא. שאלה נוספת שנשאלה כאן, האם הסבירות של רעידות אדמה מושפעת מההתחממות הגלובלית? האם הסבירות של רעידות אדמה מושפעת מה... לא, אין קשר בין הדברים. אין קשר בין הדברים. אין קשר בין הדברים. שאלה אחרונה שאני אעלה פה, מה עם אזור הערבה? טוב, תודה, אזור פעיל. אזור פעיל ואזור מועד לרעידות אדמה, הוא יושב על אותו ריטראץ' בין... כן. אז זהו, תבחרי שאלה נוספת מאצלך, ובזה אנחנו... רעידות אדמה החודש, לא מעדן, ענני, רעידה ברמה 5, רעידה חזקה בישראל, תראו, שוב, רעידת אדמה 5, היא לא נעימה, כולם מרגישים אותה, היא לא נעימה, אבל היא לא רעידה הרסנית, כן? יחסית לרעידות אדמה יותר גדולות. האנרגיה שמשתחררת, כן, אנחנו מדברים 5, 6, 7 וכן הלאה, היא פי 10. בין 5 ל-6 פי 10, בין 5 ל-7 פי 100, בין 5 ל-8 פי 1000. זאת אומרת, זה עולה בצורה לוגריתמית למי שמכיר את המילה, למי לא, למי שלא, לא משנה. פי 10, לא פי 2 בין אירוע לאירוע הזה. 5 נחשבת לרעידה בינונית חזקה, כן. מה עם אזור הערבה? האם חווית בחייך, תיכון שמיר, אני אוהבת אתכם, האם חווית בחייך רעידת אדמה או צונמי? כן, חוויתי בגיל 9, חוויתי רעידת אדמה 7.2, והרעידה הזאת, אני חושבת שהעניין שלי בגיאולוגיה מתחיל אז, עם הרעידה הזאת, הייתה רעידת אדמה הרסנית, ובתים נהרסו, ואנשים נהרגו, סגרו את בתי הספר, הייתה תקופה מאוד לא נעימה, ואז התחלתי לשאול שאלות, ואבא שלי שם לי ביד ספר של ארון תצייף, ארון תצייף הוא וולקנולוג צרפתי, והוא נתן לי את הספר, ומאותו רגע חיי נקשרו בגיאולוגיה ובתולדות כדור הארץ, ובמה שאם האדמה עושה כאן ומייצרת. אז זהו, נראה לי שדי, אני לא אכפת לי להישאר, אבל נראה לי שאתם כבר זהו. זהו, רבותיי. כן, תודה רבה, דוקטור נורית שטובר זיסו, מראש החוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה. אנחנו מודים לך מאוד על ההיענות המהירה, על ההרצאה המרתקת. תודה רבה, ותודה רבה תודה לכם על ההקשבה ועל ההזמנה. תודה רבה, להתראות. ביי ביי.